טוב, בסדר. זהו, אני רוצה לדבר על ארמי עובד עמי, שזה בעצם החלק הכי ארוך של ההגדה, וקצת להסביר אותו על רקע, על רקע המסגרת הכללית שבו הוא נמצא. כשאנחנו פותחים את ההגדה ומנסים קצת להבין את מה קורה בה, אנחנו קצת טובעים בהגדה. יש בה המון המון דברים בהגדה. אני מדבר אפילו על המגיד. לא נתייחס, סליחה רגע. נתייחס אפילו לפיוטים שהרב עבר דיבר עכשיו, ששמעתי רק את הסוף והיה מאוד מעניין. אבל ההגדה עצמה היא מאוד ארוכה, יש בה המון דברים. ואנחנו לא תמיד בדיוק מבינים את הנקודה, את הפוינט. אז אם אנחנו בעצם רוצים להבין מה קורה בהגדה, צריכים דבר ראשון לחזור אל המקור של ההגדה, וזה המשנה במסכת פסחים. המשנה במסכת פסחים ככה מתארת את ההגדה. ומה היא כותבת? אני אקרא את המשנה פה בפניכם, אני אקרא את, בקיצור, לא את כל המשנה, דילגתי פה. אומרת המשנה כך, מזגו לו כוס שני, וכאן הבן שואל אביו. ואם אין דעת בבן, אביו מלמדו, מה משתנה הלילה הזה מכל הלילות. ואז לפי דעתו של בן, אביו מלמדו. שזה בעצם התשובות שהאבא נותן לבן. הבן שואל מה נשתנה, והבן, והאבא צריך ללמד את הבן לפי דעתו. מה הוא מלמד אותו? אז אומרת המשנה. מתחיל בגנות, הוא מסיים בשבח, דורש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. רבן גמליאל היה אומר, כל שלא אמר שלושה דברים אלה פסח לא יצא ידי חובתו. לפיכך אנחנו חייבים להודות ולהלל, לשבח, לפרר, לרומם, להדר, ברך, להלל ולקלס. כל מה שקראנו פה, כולנו מכירים את זה מתוך ההגדה, הכל מופיע בהגדה, אבל בהגדה יש עוד תוספות. מה יש לנו פה? מה קיים פה בעצם? בעצם במשנה, אז המשנה מדברת על חמישה מוטיבים מרכזיים שהם בעצם היסוד והבסיס להגדה. מהם המוטיבים? אז דבר ראשון, מתחילים בשאלות. הבן צריך לשאול, אחר כך הגמרא אומרת, ואם אין לו בן, אז הוא שואל, אז אשתו שואלת אותו, אפילו שני תלמידי חכמים שואלים זה את זה, אפילו אם הוא לבד, שואל את עצמו. דבר ראשון, הסדר מתחיל בשאלה. אחר כך, מתחיל בגנות, מסיים בשבח, זה העלילה. יש פה העלילה של הגאולה. מתחיל בגנות, וזה מחלוקת רב ושמואל בגמרה, אם מדובר הגנות והשבח רוחני, עבדים היינו, בהתחלה היינו עובדי עבודה זרה, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, או שמדובר בגנות ושבח פיזי, עבדים היינו ויצאנו מעבדות. בכל אופן, המוטיב השני הוא סיפור העלילה. המוטיב השלישי הוא דרשת ארמי עובד אבי, שזה אנחנו נאריך עוד שנייה. המוטיב הרביעי זה אמירת פסח מצה ומרור. והמוטיב החמישי זה להלל ושבח לקדוש ברוך הוא. זה ברכת הגאולה שבה אנחנו מסיימים את המגיד. זה חמשת המוטיבים המרכזיים שחכמים תקנו לנו להגדה, לסיפור יציאת מצרים, איך צריכים לספר את יציאת מצרים. זה חמשת המוטיבים הללו. עכשיו, מה פשר המוטיבים הללו? אז אנחנו צריכים להבין שבעצם חז"ל השקיעו פה הרבה מחשבה דידקטית בליל הסדר, בסיפור יציאת מצרים, בהגדה של פסח, הרבה מחשבה דידקטית, והייתי קורא להגדה בכלליותה איזו חוויה רב-חושית. זה בעצם מה שיש לנו פה בהגדה. יש לנו פה חוויה רב-חושית. מתחילים בסקרנות. שאלה, אדם שואל שאלה, שאלה תמיד יוצרת סקרנות, אדם שואל משהו, אז הוא סקרן, הסקרנות הזאת היא באה ומדרבנת את האדם, יותרת לו עניין במה שקורה. זה הדבר הראשון. המוטיב השני זה סיפור עלילתי. סיפור הוא גם מרגש,
הוא גם מפתח את הדמיון, עובד לעולם הרגשי של האדם. אחר כך, שוב אני מדלג על הרמי עובד דוד, שזו אני רוצה להתמקד, אחר כך בעצם יש לנו איזושהי התמקדות במוטיבים המרכזיים, פסח, מצה ומרור, זה מוטיבים מרכזיים, ובסופו של דבר, ובסוף, בכל דור ודוב חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, וממילא יש איזושהי הודעה מתפרט. עכשיו, בנוסף לזה, בחוויה הרב-חושית הזאת של ליל הסדר, יש עוד כמה דברים שנמצאים שם. יש גם הסבה, אדם צריך לחוות את הדברים, להזדהות עם הדברים, יש שתיית יין דרך חירות, גם דרך אכילה ושתייה, אדם יוצרים את החוויה של ליל הסדר, עושים דברים לילדים שישאלו, מחלקים להם קליות ואגוזים, מערכת שלמה של חוויות ורגשות שעוטפים את ליל הסדר. מה נמצא באמצע? שוב, אם דיברנו על חמישה מוטיבים, אז המוטיב האמצעי ביניהם, שזה בעצם החלק הכי ארוך של ההגדה, כמו שאמרתי קודם, מה נמצא באמצע? זה דרשת ארמי עובד אבי. מה זה דרשת ארמי עובד אבי? זה בעצם סיפור יציאת מצרים דרך האינטלקט. יושבת המשפחה ולומדת תורה, וכמו שכתוב, דורש מארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה כולה. בעצם מה זה דורש? לוקחים פסוק מן התורה ודורשים אותו. נהיה, בואו נעלה את זה רק את המסך הזה גם כן. נהיה. כן, פה אנחנו דרש של ארמי עובד אבי, אבל דבר ראשון, בואו נשים לב את הסיטואציה הזאת, ואותי כל שנה זה מרגש את הנקודה הזאת. אני מגיע לארמי עובד אבי, אני אומר, עכשיו כל עם ישראל לומד את תורה, עכשיו ברגעים האלה שאני לומד תורה עם המשפחה שלי, עם הילדים שלי, עם בני המשפחה שלי, השנה זה המשפחה המצומצמת, לרוב זה עם המשפחה יותר נרחבת, אבל באותו רגע גם אבות אחרים ואימהות אחרים לומדים מבני משפחותם גם תורה. ואיך לומדים תורה? כמו שחז"ל למדו תורה. לומדים, קוראים פסוק, הרי בפני חז"ל שהם למדו תורה, לא היה להם טקסטים כתובים. אז מה היה להם? היה להם תורה שבכתב, היו קוראים את הפסוק והיו דורשים אותו. ואז אנחנו רואים פה בדרשה הזאת של ארמי עובד אבי, יש לנו פסוק, ואחר כך דורשים מילה מילה בארמי עובד דוד. ועם ישראל כולו חווה את סיפור יציאת מצרים דרך חוויה אינטלקטואלית, דרך חוויה של לימוד תורה. עכשיו, מה זו החוויה הזאת של לימוד תורה שאנחנו רואים? אז כפי שאנחנו כולנו יודעים, הפרשה של ארמי עובד דוד לקוח מתוך הבאת ביקורים. אדם, יש לכם פה בפניכם את הפסוקים בדברים, והיה כי תבואו אל הארץ אשר השם אלוהיך נותן לך נחלה, ולקחת מראשית כל פרי אדמה אשר תביא מארצך, אשר השם אלוקיך נותן לך, ושמת בתנא, והלכת למקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם, ואז אתה נותן לכהן את הביקורים, לקח הכהן תנא מידך, ויניחו לבני מזבח השם אלוקיך, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך. מה אתה אומר לפני השם אלוקיך? אתה מספר את כל ההיסטוריה של עם ישראל, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעד, והיא שם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנה עלינו עבודה קשה, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוניינו, את עמלנו, את לחצנו, ויוצאנו השם ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה, ומרא גדול ובוטות ומופתים. ויבואו אל המקום הזה, ויביאנו אל המקום הזה, ויתן לנו את הארץ הזאת, ארץ זבת חלב ודבש, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי אדמה אשר נתת לי השם, והנחתו לפני השם לוקחה, והשתחווית לי לפני השם לוקחה. עומד אדם בארץ ישראל, בשנה, מביא את הביקורים שלו, אחרי שהייתה לו שנה ברוכה, והוא בא ומכיר טובה לקדוש ברוך הוא, מכיר טובה את הקדוש ברוך הוא, ואיך הוא מכיר טובה הקדוש ברוך הוא? הוא מביא לו את הביקורים, הוא אומר, הביקורים הם שלך, הראשית הם שלך,
מה שיש לי זה מידך, מידך נתת לי, אני נותן לך את הראשית של, של הביקורים שלי, שבעצם מסתמן שהכל שלך, ו, ואני מספר ואני מודה על כל מה שקורה. ואני יודע מאיפה התחלנו. התחלנו כארמי עובד אבי, היינו במצרים, שעבוד מצרים, הצאת אותנו, הבאת אותנו, ועכשיו זכינו לכל טוב כאן בארץ ישראל, ואדם שמביא ביקורים מכיר בנקודה הזאת. באו חז"ל ואמרו את אותה פרשה נפלאה של ארמי עובד אבי, שבעצם היא התשובה הנכונה לחשש של וישמן ישורון ויבעת, של כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. וזה החשש הגדול בארץ ישראל. האדם בהצלחה שיש לו בארץ ישראל יחשוב שזה שלו הכל וזה מידו הכל, ואז אדם, התשובה לזה שאדם יביא את הביקורים לקדוש ברוך הוא ויכיר שהכל מהקדוש ברוך הוא והוא זוכר את כל ההיסטוריה של עם ישראל. באו חכמים ואמרו, בליל הסדר אנחנו עכשיו נלמד את סיפור יציאת מצרים, אבל לא מסיפור יציאת מצרים שהיה במצרים, אלא מסיפור יציאת מצרים שחווים בארץ ישראל, שאדם בארץ ישראל חווה את ההיסטוריה שעברה עליו, ואת הסיפור הזה אנחנו ניקח ונלמד אותו, נדרוש אותו, נלמד אותו, נעסוק בו, נעמיק בו, את חוויית הגאולה מהמבט ההיסטורי של תושב הארץ, איך הוא מסתכל, איך הוא לומד את מה שהקדוש ברוך הוא עשה עליו אותי. ואת החוויה האינטלקטואלית הזאת, חכמים שמו לנו את זה במרכז ליל הסדר, במרכז ליל הסדר, בשביל שבעצם נחווה את, את החוויה הזאת. נחווה את סיפור יציאת מצרים, שוב, גם המבט ההיסטורי של, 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 של הרבה שנים אחרי יציאת מצרים, אבל גם במבט האינטלקטואלי שאנחנו יושבים ודורשים ולומדים את, את הפרשה. עכשיו, מה שיש לנו פה בעצם בהגדה שבפנינו, זה ארבעה פסוקים, ארבעה פסוקים, שוב, אתם רואים פה בפניכם, יש פה פסוק, ואז אנחנו מצטטים פסוק ודורשים, דורשים כל פסוק, כמעט כל מילה בפסוק, דרשה ומסבירים כל, כל אחת מהמילים. זה בעצם מה שיש לנו פה, זה הסיפור זה. שימו לב רק, נקודה אחת מאוד מעניינת, במשנה שראינו קודם, כתוב, ודורש ארמי עובד אבי עד שיגמור כל הפרשה. אנחנו לא גומרים בהגדה את כל הפרשה. אנחנו מסיימים בפסוק ח'. לא מביאים את פסוק ט' וי' פה שאתם רואים בפניכם. הסיבה שזה הגדה של גלות. בהגדה של גלות, אנחנו רק זוכרים את מה שהיה פעם. ואיך הקדוש ברוך הוא הפעיל את חסדו עלינו, וגאל אותנו משעבוד, ובגלות אנחנו בעצם אומרים לקדוש ברוך הוא, גם אותנו תגאל מזה. לכן בגלות זה עוד נעצר פה. אני חושב שיש מקום היום להשלים את, את הדרשה, כמו שהמשנה אומרת, ולהשלים את שני הפסוקים האחרונים, ופחות פסוק ט', אחר כך י', זה אולי... זה אולי פעולה אקטיבית של קשור רק לביקורים, אבל פסוק ט' ויביאנו למקום הזה וייתן לנו את הארץ הזאת ארץ זבת חלב ודבש, אני חושב שהיום נכון להשלים את זה בהגדה של פסח ולהגיד את הפסוק הזה גם כן, לדרוש אותו אולי גם כן, ובכל אופן זה הנקודה. זהו, אז זה בעצם הנקודה. אז חכמים, בהקשר החוויה הרב חושית הזאת של ליל הסדר, באו ולתת, תנו לנו גם חוויה אינטלקטואלית. איך אדם, חווה את החוויה האינטלקטואלית הזאת של ארמי עובד אבי, של דרשה? אז כל אחד ברמתו, כל אחד ביכולתו, כל אחד לרות שלו. אני מציע וככה לעשות באמת, להפוך את זה לאיזשהו לימוד משפחתי. המשפחה יושבת ולומדת, ויש פה לימוד מאתגר, חלקם מאתגר קצת, חלקם מאתגר יותר. אם ניקח, כן, את הפסוק למשל, את הדרשה, ואיש עם לגוי, לא נעבור עכשיו על הכל, אין לנו מספיק זמן, צריך לסיים, אבל אם אנחנו לוקחים את, את הפסוק, סתם, אני מביא כמה דוגמאות ככה, רק לנקודה מחשבתית, איך להפוך את זה באמת לחוויה אינטראקטיבית, בליל הסדר,
אז הדרשה לפסוק ואי שם לגוי, כתוב מלמד שהיו ישראל מצוינים שם. טוב, מה זה קשור בין מצוין ואי שם לגוי? נו, תגידו אתם. מה פירוש ואי שם לגוי ומלמד שהיו ישראל מצוינים שם? אז מצוין פה ברור, זה לא מצטיין, אלא מצוין פה ציון מסומן. הרב קטוע. ישראל מסומנים. כולם ראו אותם ואמרו, זה... סליחה, לא שומעים אותי טוב? כן, הרב עכשיו שומעים אותו טוב, הרב יכול לחזור. אני אומר עוד פעם, על הפסוק, ואי שם לגוי, אז הדרשה של חכמים מלמד שהיו ישראל מצוינים שם. אנחנו רגילים להגיד מצוין בלשון הצטיין. אבל בעצם החז"ל מתכוונים מצוין בלשון ציון, סימון. מלמד שהיו ישראל מסומנים שם. ראו אותם, אמרו זה יהודי. זה הפירוש והיו שם לגוי. הם היו גוי נפרד. זהו, זה דבר שעם ילדים זה מאוד יפה לעשות את זה. מה הפירוש? איך מצוינים לגוי? שישימו לב איך הם משתמשים בביטוי מצוין, מה חז"ל התכוונו שבמצוין. יש גם דברים מאוד מאתגרים. מה זה ורב? הרי חז"ל דורשים גדול ועצום בצורה אחת, ורב בצורה אחרת. מה זה אומר? איך חז"ל הבינו את ההבדל בין גדול ועצום לבין רב? נתקע לי ולא יורד לי. טוב, או להבין את המסגרת, לא רק לאמת לה... במברגר, מה קורה פה, במברגר? גבול כמה אני אחראי. יש לך תקלות באינטרנט. שומעים אותי עכשיו? דיר, שומעים? שומעים, שומעים. כן. כנראה לרב אינטרנט חלש. אוקיי. מה זה? כנראה לרב אינטרנט חלש. לכן אני כנראה לי מתנתק. כן, אוקיי. טוב, בסדר. אני רק מסיים עוד שנייה. בכל אופן, אז אומר, אפשר להפוך באמת את הנקודה הזאת לאיזו חוויה אינטלקטואלית סביב הסיפור הזה יציאת מצרים, ולחוות את ליל הסדר שוב באותה חוויה רב-חושית הזאת גם דרך האינטלקט. אם יש לי עוד דקה, אז אני רוצה עוד משהו אחד ככה לסיים בו, לא קשור להגדה, יותר קשור לימים שאנחנו נמצאים. אנחנו במצפה נבו היום מקיימים עניין מרפסות, ובפעם הראשונה שזה יתקיים, אז ככה אני נכנס לזום ושומע את החזן, גם כן בוגר הישיבה, צועק בקולי קולות, אשרי יושבי ביתך, עוד יגלו חסלע, שכל השכנים במרפסות ישמעו אותו, וריגש אותי מאוד הסיטואציה הזאת, ועל רקע הגמרא בברכות שאומרת, בואו וראה שלא כדורות ראשונים, דורות האחרונים,
דורות הראשונים אנו מכניסים פירותיהם דרך טרקסמון כדי לחייבם במעשר, דורות האחרונים מכניסים פירותיהם דרך גגות, דרך הצרות, כדי, דרך כרפיפות, כדי פותרם מן המעשר. בהשראה של המשפט הזה של הגמרא, אז כתבתי את השיר הבא, ואני רוצה להקריא לכם אותו ולסיים בזה. ריבונו של עולם, דורות ראשונים דרך טרקסמון מכניסים כדי להתחייב. דורות אחרונים דרך גגות וחצרות מכניסים כדי להיפטר. ואנחנו סגרת בעדינו דלתות ביתך ודפקנו עליהם רחובות העיר. סגרת עלינו רחובות של עיר ונכנסנו דרך חצרות ומרפסות כדי להתחייב. סגרת בעדינו שערי בית המדרש ואנו אל הזום עינינו כדי לעסוק בתורתך, את שמך בקדיש וקדושה לקדש במניין להתפלל. ריבונו של עולם, חוס ורחם עלינו, הכנסנו לכל החולים, מלאה לכל השעות, בשורות טובות, חג שמח לכולם.